ולוג סופר חלק 2 על זה. אומייגאד, העגלה כל כך כבדה וכנראה עוד 17 דברים. חכו דקה. אופסי, נתקעתי בעגלה אחרת. אמא, ופה גומי הגמות. וואי, לא, כאילו, בא אליי מישהו, אמר לי, נפל לי הגומי, אמר לי, שלח, באיזשהו שעה אחרת, אמרתי, כאילו, אני לא יודעת, אני לא מבינה עד השפה הזאת, הוא אמר לי באנגלית, הבנתי. הוא אמר לי, זה שלח באנגלית? אמרתי, כן. וואי, רגע. זה די מביך לדבר פה בסופר, תתחיל מסכים. הרבה אנשים מסתכלים עליי. ואז אני מדברת עם אף אחד. איתכם רק. מה זה? מה הקנייה? מה זה? שניצל. כזה עוף. 2. אפילו? באבל, כן, אני ראיתי. תביא לי. הנה. סורקים עם זה. ככה. כן. איפה זה יוצא? הדפסת פתקית. לא לוחצת. הנה. יופי. יופי. וזה גם. נו, שימי. לא צריך. אני. יאללה. די, אני לא יודעת להעיף את זה. לא נורא. ביי ביי. טוב, יאללה, בוא נשרוף. כה. אימא'לה. תביא.